שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שוב איגל מאיגל סמט טויז מביא לכם מוצר ממש ממש מגניב של בנבאו. המון תודה לחברת ריט כל כך שסיפקו לי את הסט קוביות לגו רובוטיות המגניבות האלה, זה סט מאוד מאוד מגניב, ועל כל הסבלנות כי קיבלתי את זה די מזמן אבל עברתי דירה באמצע אז איזה טיפה כל זה הסיפור הזה התעכב, אז ואני מת להראות לכם את הדבר המגניב הזה. אז אנחנו מדברים פה על מוצר שהוא נורא נורא מגניב, זה גם בנייה וגם education, בוא נגיד משהו לימודי, כי אתם הולכים לבנות רובוט, רובוט שיש לו חיישנים שיכול לעשות כל מיני דברים מגניבים. אחד הדברים הראשונים שאני שם לב זה קודם כל הדרך שבה הדבר הזה ארוז ונמכר, זה בא בקופסה מסודרת, זאת אומרת גם אם תפרקו, אם תהיו באמצע, לא משנה מה, תמיד יש אפילו להחסן את זה, וזה לא בא סתם בקופסת קרטון שזה מגניב. עוד לא פתחתי את זה, זה פעם ראשונה שאנחנו פותחים את זה, אז אני מת לראות בעצמי. אני רואה שגם הלמעלה המכסה הוא גם סוג של בסיס כזה לגוי, נקרא לזה ככה. אני חייב לציין שבנבאו לדעתי תואם הלגו הכי טוב שקיים, אני עובד איתם המון, עשיתי הרבה דברים איתם וזה עובד מעולה, אוקיי? זה מאוד מדויק, חתוך טוב, פלסטיק בריא מה שנקרא, והנה האינסרט ובפנים, בואו נוציא, קודם כל יש לנו מין קופסה כזאת, אוקיי? פלסטיק רך שמחזיקה את כל החלקים, את חלק מהחלקים, יש פה ספרון ממש ממש מגניב לבנייה, ופה יש לנו עוד כזאת קופסה של חלקים, וזהו פחות או יותר, אוקיי חברים, כמה קרטונים לבסיס. אז בואו רגע נוריד את הקופסה, נפנה לנו את המקום לעבודה. עכשיו מראים לנו כל מיני סוגי רובוטים שאנחנו יכולים לבנות, איירון מן, איש הברזל, סורס קוד, משהו שקשור לכתיבת קוד, רובוט פוליס, משטרה, מק ווריור, לוחם מכני, ארמור ווריור, לוחם ממוגן והנטר, שזה הצייד. הם אמרו לנו שאנחנו צריכים להוסיף כמה סוללות דאבל איי, אוקיי, למנוע, בשביל שאפשר יהיה להפעיל את זה. וגם שלט כנראה, אז בואו נסתכל, יש פה סלוטייפ. יש לנו את שני הדברים האלה, וכל אחד מהם דורש סוללה. אוקיי, אם אתם זוכרים, עשינו משהו מגניב של בנבאו פעם, את המכונית על שלט. גם בנינו את המכונית, וגם היא הייתה עם שליטה בשלט רחוק, יכלה לנסוע לכל הכיוונים. מה קורה פה? צריך די הרבה סוללות, כנראה שהמנוע פה די חזק. והחלק הזה, הנה אתה כל עטוף, ארוז עם פתיחה מהירה, הכל נוח. יש פה את השלט של הנסיעה קדימה, אחורה ולצדדים. מגניב, שנייה אני שם סוללות. טוב חברים, אני שמתי סוללות, הדבר הזה אפילו לא מנוע לדעתי, זה רק מספק חשמל למנוע, ועם הסוללות יש פה 6 סוללות דאבל איי די כבד, והשלט 2 סוללות טריפל איי. אנחנו רואים שקדימה, אחורה, סיבובים ועוד כל מיני דברים מגניבים. בואו נשים את זה בצד. עשינו את האורה הראשונה, בואו נמשיך הלאה. אוקיי, אנחנו צריכים לבחור עכשיו איזה רובוט אנחנו בונים. אוקיי, אני מתלבט. משום מה, סורס קוד נראה לי הכי מגניב. בא לי לבנות אותו, סורס קוד. כן, אני מתכנת וגם אני רואה שיש לו שכלים, נראה לי שזה משהו שמאוד מאוד בנוי בשבילי. והקטע מגניב שאחרי שבניתם רובוט אחד, אתם תמיד יכולים לפרק ולבנות רובוט אחר, אז זה קטע מגניב. הסורס קוד, איפה הוא גר? אוקיי, באינדקס אמרו לנו שסורס קוד זה עמוד 60. אוקיי, הכי מגניב זה, אני רוצה להראות לכם את המנועים, שמתחברים כמובן לספק, והדבר הזה גם נורא מגניב, זה איזשהם חיישנים אולטרסוניים, אז אני משער שמדובר פה על דברים שרלוונטיים לכל. מגניב, אתם רואים? יש לו גם אינפרה פה, יפה, פאוור, M1, M2, ספק, ופה אתם יכולים לראות את הקולטנים האלה. טוב, אני חושב שאפשר להתחיל, אנחנו נריץ את זה כמובן בהילוך מהיר. יאללה, תהנו מהרכבה. Don't stop.
חברים, אחרי התקנה והרכבה של כשעה וחצי אינטנסיביות של כיף טהור, אני חייב לציין, ואני בחור מבוגר, אז יכול להיות שיקח לכם קצת יותר זמן. אין פה שום דבר מסובך, פשוט חלקים, סתם דוגמה. הזחל היה מאוד מגדיב להרכיב אותו, 43 חלקים כאלה, צ'ופצ'יקים קטנים על כל זחל, אז 86 ביחד, קחו בחשבון שזה דברים שלוקחים קצת זמן. אז בנינו את הדבר המגניב הזה, אני חושב שהוא נראה ממש ממש מגניב, והקטע המטורף של כל הסיפור הזה, שזה מגיע לכם עם שלט, ואתם יכולים לשלוט עליו. אוקיי, להגיד לו לנסוע קדימה, להגיד לו לנסוע אחורה, מגיב יפה מאוד, הוא על שחלים, אז הוא יכול להתגבר על כל מיני מכשולים, שזה מגניב, אפשר לסובב אותו צד אחד, צד שני, אם אפשר לשלב, לא? הוא כמו טנק פחות או יותר, אתם רואים? אותו רעיון. בוא לפה חמוד. קיצור, ממש ממש מגניב. אז קודם כל נהניתי, ואני חושב שמה שמגניב בסגנון כזה של הרכבה, מעבר לזה שאתם מרכיבים משהו, אתם יכולים גם לשחק עם זה אחר כך, שזה קטע לדעתי הכי חזק בכל הנושא הזה. יש פה כמה דברים דקורטיביים, לא כל דבר פה הוא באמת מחובר למנוע, או הראש בכוונה עשוי בצורה כזאת שהוא יזוז לכם ככה מהתנועה, אבל זה בנוי בצורה כל כך חזקה, שאתם יכולים לתת איזה מכות, זה לא יתפרק, כי הם נעלו את זה מכל כיוון עם הקוביות, שזה קטע מאוד מאוד חזק לדעתי. עכשיו אני חייב לציין שראיתי לפחות בדמו, אצל בחברת ריטקו, שיש עוד כל מיני חיישנים מגניבים. אוקיי, אפילו יש את החיישן הזה. אני חייב לציין שבכל מקרה אני כל כך נהניתי וזה כזה כיף. אני הולך לבדוק את זה לגמרי לחתול שלי, מעניין אותי מה הוא יגיד על הדבר המגניב הזה, אבל חבר'ה, איזה ערכה כיפת, ואני חייב להגיד שגם הרכבה הייתה נהדרת, מאיזה בחינה, בגלל שיש את הקופסאות האלה שמפרידות לכם את החלקים, אתם מקבלים הכל ביחד, זה פשוט נוח, והכי מגניב שאפשר להחסן עכשיו את הכל, אפשר לפרק ויש לכם פה עוד מלא רובוטים שונים להרכבה והכל נראה אחרת, באמת נראה שונה בין אחד לאחד, כאילו הם נראים אולי דומה קצת, אבל אין שום דמיון בהרכבה, יש לכם פשוט להרכיב מחדש, בכל מיני צורות, זאת אומרת, אתם אף פעם לא תשתעממו מהדבר הזה, וזה יכול לנסוע עם גלגלים, וזה יכול לנסוע עם שחלים, ומה שתרצו. סך הכל, אני מאוד מאוד נהניתי, מאוד ממליץ, מאוד כיפי. כל הכבוד ריטקו שמביאים מוצרים כאלה של בנבאו. וזהו, אפשר כמובן לקנות את הדברים המגניבים האלה בארץ, אז אם אהבתם, חפשו. בחדר הצעצועים. אז חברים, אם אהבתם את הסקירה שלי, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. כאן אתכם ויגאל מיגאל סמק טויז, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא. ביי!